מה המצב חברים? כאן אור, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש. היום אנחנו בפרק השלישי של איך לקנות את המחשב החדש שלכם. בחלק הזה אנחנו נדבר היום על זיכרונות, ככה שגם אין גם יותר מדי האמת גם מה להרחיב עליהם, אז גם הסרטון קצת יהיה יותר קצר מהרגיל. אז זיכרונות, כן. הדבר שאולי לא תמיד אנחנו שמים עליו דגש במחשב שלנו. היום אנשים כשהם באים לקנות מחשב, מבחינתם הסטנדרט, בדרך כלל אם זה גיימינג או די, קצת עריכות, זה 16 ג'יגה. אבל לא תמיד אתם צריכים באמת 16 ג'יגה. ואני אסביר. אם אתם באים וקונים מחשב בשביל גיימינג מאוד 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 קליל, מדבר איתכם מיינקראפט, לא יודע מה, משחקים באמת פשוטים לחלוטין, לא חייב 16 ג'יגה בייט, כי עוד ג'יגה בייט לא תמיד נותן לכם עוד FPS. באמת, רק במצבים מסוימים שהמשחקים באמת כבדים ולוקחים הרבה מנפח הזיכרון, רק אז זה באמת קצת ממש בקטנה, זה מעלה לכם את הביצועים. עכשיו, שוב, גיימרים מתחילים, לא חייב יותר מדי רם, אתם יכולים לקחת 8. אם אתם באמת יותר גיימרים שמתעסקים יותר בגיימינג כמובן, נגיד כמו PUBG, Call of Duty, Battlefield, בהחלט מומלץ, לפחות ככה הדרישה היום, מומלץ בהחלט לקחת 16 ג'יגה בייט. אין לי יותר מדי גם איך לבחון לכם את זה, מה יותר טוב, האם 8 ג'יגה או 16 ג'יגה מבחינת FPS למשחקים, אבל יש מצב שאני יכול גם לארגן משהו כזה, אז אם אתם רוצים שאני גם אעשה על זה סרטון, תכתבו למטה בתגובות, אני אעשה. הדבר שאנחנו בהחלט צריכים לשים לב אליו כשאנחנו קונים גם זיכרונות, אני יודע שזה מאוד מאוד שטחי ומאוד מובן, אבל יופי חבר'ה. אני אישית מאוד חושב שיופי לזיכרונות זה גם דבר שהוא די חשוב, גם מהבחינה הזאת שהיופי שלו, החיצוני שלו, החיצוניות, זה גם הגוף קירור של הצ'יפים עצמם של הזיכרונות, אז זה אין יותר מדי גם להשוות בין גופי הקירורים השונים, זה באמת משתנה או לפעמים זה אחיד, אבל באמת גם בקשר לזה אין לכם בכלל מה לדאוג. עכשיו, בואו נדבר על המהירויות והתזמונים של הזיכרונות. בעצם כשאתם באים וקונים מחשב חדש, אתם צריכים להניח בפניכם את כל מה שאתם רוצים. נתחיל מזה, מהעובדה שאנחנו צריכים לדעת אם אנחנו לוקחים בכלל מעבד של אינטל או של AMD, ולמה זה משנה? טוב, בעיקר מהסיבה הזאת ש-AMD יודעת לנצל בהחלט את הזיכרונות כמו שצריך, את המהירות, זה בהחלט נותן עוד ביצועים למחשב. באינטל זה פחות בא לידי ביטוי, באמת ממש ממש בקטנה, כמעט ולא מרגישים את זה. אם אתם באמת תעשו סשנים של ביצועים מול נגיד 2400 מגה-הרץ ל-3600, אתם תוכלו לראות שבאמת אולי ממש ממש בקטנה איזה 2-3% באמת עולה לכם בביצועים, שזה כלום, אוקיי? ב-AMD זה אחרת לגמרי. הטכנולוגיה שעליה מבוססים מעבדי רייזן יודעת לנצל בהחלט את הזיכרונות כמו שצריך, כל מהירות וכל תזמון שאתם שמים. מה זה אומר אז בעצם? אם לצורך העניין, אני לא, האמת אני אישית לא רואה סיבה לעשות את זה, אבל במידה ואתם תיקחו מעבד של אינטל, אין לכם מה להשתגע בהחלט עם המהירות, כי סביר להניח זה לא ייתן לכם עוד מהיר, עוד FPS בכלל, זה לא ייתן לכם עוד ביצועים. אז אני ממליץ לקחת מהירות לגמרי רגילה, 2400 או 2666, באמת אני לא רואה כאן שום סיבה לקחת מהירות בהחלט גבוהה מאוד, אז זה לגבי זה. בקשר תזמונים זה גם כנל לגבי אינטל, הטכנולוגיה שעליה מבוססים אינטל לא יודעת גם לנצל את התזמונים כמו שצריך, לפחות לא כמו של AMD. עכשיו, בקשר ל-AMD, פה באמת חשוב לנו לדעת מה אנחנו הולכים לקנות בעצם, איזה מהירות. לדוגמה, אם סביר להניח זה מה שאתם, אם אתם תקנו AMD, אם אתם עורכים גרפים, אתם יכולים נגיד לקחת, אגב, עורכים גרפים יכולים לקחת בכיף 16 או 32 ג'יגרם, תלוי ברמה של ההתעסקות שלהם מבחינת האפקטים ובאמת כל העריכות. אז פה אתם בהחלט תרצו לקחת מהירות שהיא גבוהה יותר.
אז זה היה בגדול כל הסרטון של איך לבחור את, את הזיכרונות בצורה נכונה. אין יותר מדי פרמטרים באמת להסתכל עליהם, כי בזיכרונות זה פחות מסובך, אבל כן צריך לשים לב. מקווה מאוד שהייתם חברים, אני הייתי אור, אתם, תעשו סאב אם אתם רוצים לראות עוד מהתוכן הזה בפעמון, אם אתם רוצים לקבל התראות כל פעם שעולה סרטון חדש, אני הייתי אור, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה.